טוב. התחלנו. יאללה, שלום לכולם. אני פה בעצם בשביל לנסות לענות על שאלה, האם הטכנולוגיה יכולה להשפיע על הפוליטיקה? עכשיו, אם מנסים לענות על זה כהיסטוריונים, אז כמובן שהתשובה היא שכן, מהפכת הדפוס כמובן השפיעה על יחסים בין כנסייה להמונים, אבל אני רוצה לקפוץ 500 שנה חזרה אל העידן שלנו, עידן המידע, נקרא לזה עידן דיגיטלי, אינטרנט וכולי. התחיל לפני 4 שנים בחור בשם אופרי, שרצה להחליט למי להצביע בבחירות לכנסת, נכנס לאתר של הכנסת, אמר, אני, על פי מה שאני רואה שם, אני אדע מי תואם את האג'נדה שלי. כמובן שהמידע שהוא מצא שם לא היה מעניין, חבר לו עוד כמה חבר'ה, הוא בעצמו מתכנת, התחילו פרויקט קוד פתוח שנקרא כנסת פתוחה. פרויקט שהולך ומתפתח עם קהילה של עשרות אנשים שלוקחים חלק, ומה שמעניין בפרויקט זה שבמקום שנראה כמו באתר הכנסת, לא יודע, איפה החבר כנסת למד או איפה הוא היה בצבא, אפשר לעקוב אחרי החקיקה שלו, אפשר לראות, למשל, הבאתי פה דוגמה של יריב לוין, אנחנו מיד נראה כמה הוא הצביע עם הקואליציה, נגד הקואליציה, כמה הוא חבר כנסת חרוץ פה בצד ימין, ימין שלי, שמאל שלכם, יכולים לראות כמה חבר כנסת בעצם באמת עושה פעילות שמעניינת אותנו, וגם יותר מזה, כמה זה תואם את האג'נדה שלנו, זאת אומרת, אוקיי, הוא אומר שהוא עושה המון דברים, אבל בוא נסתכל, למשל, בתחום של, סתם, הפרדת דת ומדינה או המדד החברתי, נתנו פלטפורמה לעמותות שעוסקות בנושא מסוים לבוא ולשפוט האם חברי כנסת מסוימים על בסיס איך שהם הצביעו בפועל באמת קידמו נושא. שאנחנו קופצים קדימה, שנת 2010, סוף 2010, שריפה בכרמל, אחד המתנדבים, בחור בשם אדם, אומר, אוקיי, יש דיון על תקציב הכבאים, היה מספיק, לא היה מספיק, אבל למה יש את הדיון הזה? הרי ברור, אפשר להסתכל מה תקציב המדינה, נכון? נכנס לתוך האתר של משרד האוצר, לא מצא את זה, חבר לשר בזמנו מיקי איתן, בעצם פיתחו אתר שנקרא התקציב הפתוח כיום, מראה את התכנון, ביצוע, 20 שנה אחורה של התקציב, כל סעיף הכי קטן שרוצים. בעצם מנסים להנגיש את המידע הזה לציבור. אחרי זה, כנסת, תקציב, איך הדברים האלה עוברים, אני מספר פה איזשהו סוג של סיפור. העברות תקציביות, ועד הכספים מעבירים 50 מיליארד שקלים סדר גודל כל שנה בין סעיף לסעיף. וזה נראה ככה, מין דפים מודפסים כאלה, ביקשנו לקבל אותם, לא הצלחנו, אז הלכנו והדפסנו בארכיון של הכנסת, כל הדפים סרקנו, העלינו אתר, עשינו סוג של OCR אנושי כזה, שמזמינים את הציבור לעזור, להפוך את כל המידע לדיגיטלי, לעקוב אחרי כל העברות התקציביות, ו-24 שעות אחרי זה, אתר DataGov, האתר הממשלתי, העלו 6 שנים אחורה את כל העברות התקציביות בעקבות הפעולה הזאת שעשינו, מה שהרבה ארגונים ניסו מהלך הרבה זמן להשיג את המידע הזה. אמצע 2011, המחאה החברתית, זה לא תחריר, אלא פה אצלנו פה בתל אביב. הייתה מחאה, האם היא השפיעה, לא השפיעה, גם אצלנו התעניינו, אנשים אמרו, אוקיי, אבל בואו נראה מה קרה בהמשך, מה באמת מימשו מתוך ההמלצות. הרמנו אתר גם כן עם מיקי איתן בזמן, שבזמנו היה שר, שעוקב אחרי המימוש של ההמלצות ועדת טרכטנברג, אם נספיק לראות כמה המלצות יושמו, כמה תקועות וכן הלאה, אפשר לראות תמונה מאוד מעניינת, גם בטח איזה המלצות נתקעו, אני אשאיר לכם להסתכל על זה לבד. אחד הדברים היפים כשמפתחים בקוד פתוח ועושים את זה, לא רק העניין של הקהילה והעבודה המשותפת, אלא גם זה שאפשר להעתיק דברים מאחרים, להשתמש בדברים שאחרים עשו. זה אתר שמי שמכיר, ניו יורק טיימס, פיתחו אתר שעוקב אחרי שינוי תקציב שאובמה הציג בתקציב שלו, וזה אתר שאנחנו עשינו ממש לפני חצי שנה עם העיתון כלכליסט, בשביל לבדוק את השינויים בתקציב ממה שהיה שנה לפני כן, למה שהוצע בתקציב הדו-שנתי בעצם שעבר. וזה הפך לפרויקט עם כלכליסט, עשו מזה כתבות, הפיצו את זה בכל מיני מקומות, בתקשורת וכן הלאה. עכשיו, הפרויקטים שאנחנו מנסים לפתח, הם לאו דווקא רק בתחום של התקציב וכנסת וכו'. אפשר להגיע עם הדברים האלה להמון תחומי חיים, תחשבו, מידע ציבורי, כל המידע שמצוי בידי הרשויות ובעצם שייך לנו ואנחנו יכולים לעשות בו שימוש. פה יש איזו דוגמה לפרויקט שנקרא טאבה פתוחה, זה פרויקט בחיתוליו, אבל שמציג את כל התוכניות, בניין עיר, פה זה בירושלים, בעתיד זה בערים אחרות, אפשר לראות בעצם מה הולכים לבנות לך, איזה מגדל הולך לבנות ליד איפה שאתם חיים. זה התחיל כחבורה של מתנדבים תמימים ש... באים ובעיקר מתכנתים ועוד לא כל כך מבינים את ההשפעה של זה על מדיניות, על פוליסי. עם הזמן אנחנו הולכים וגדלים, נפגשים כל יום שני בערב פה בקמפוס וכל יום רביעי בערב בספרייה הלאומית בגבעת רם בירושלים. שתי קהילות, אני מקווה שבקרוב נהיה גם בבאר שבע. ובעצם מזמינים כל מי שרוצה
כל מי שיודע לפתח, כל מי שיודע לעצב, אנשי תוכן, אנשים אקטיביסטים, אנשים שרוצים לקחת חלק, אנחנו ביחד מנסים להפוך את ישראל יותר פתוחה, יותר שקופה, יותר פתוחה להשתתפות ציבורית. התשובה לשאלה ששאלתי בתחילת המצגת היא לא ברורה עדיין, האם זה יקרה בעידן הזה, אבל יש תנועה עולמית של open government, מה שנקרא, אנחנו חלק ממנה, ומזמין את כולכם להצטרף. תודה.